מיומי סן וחלת יום ההולדת של סבתא, מאת סיגל מגן. מיומי סן גרה ביפן. היא אוהבת לבשל ולאפות, והיא תמיד שמחה לנסות להכין מאכלים שמקורם במקומות שונים בעולם. לפני כמה ימים מיומי סן ראתה סרטון קטן על מאכל בשם שקשוקה. אחרי שהיא צפתה בסרטון כמה פעמים, מיומי סן הכינה את המאכל הטעים. השקשוקה הייתה טעימה, ומיומי סן חשבה לעצמה, מעניין מה זה הלחם המיוחד שהוגש בסרטון ביחד עם השקשוקה. מיומי סן חקרה מעט, ואז היא גילתה שללחם קוראים חלה. הוא טעים מאוד, ואוכלים אותו יהודים בחגים ובשבתות. מחר יום ההולדת של סבתא, חשבה מיומי סן, והלב שלה רקד. אכין לסבתא חלה לכבוד יומה המיוחד. מיומי סן רשמה את כל המצרכים הדרושים לה כדי להכין את החלה, ונתנה את הרשימה לאימא שלה כדי שתקנה אותה בשבילה. ובערב, לפני השינה, מיומי סן הביטה לשמיים, עצמה את העיניים, והביעה משאלה מהנשמה. הלוואי שהחלה שאכין לסבתא תהיה מוצלחת ותביא איתה שמחה ובריאות שלמה. בלילה מיומי סן חלמה על בצק עם פרצוף מוזר. הבצק נתן לה מפית מיוחדת ואמר, במפית הזאת את יכולה לכסות את החלה. כשמיומי סן קמה בבוקר, היא הניחה לפניה את כל המצרכים של המתכון. אחר כך ערבבה אותם בסדר הנכון, ולשה את הבצק עד שהפך לרך ונעים. אחר כך היא כיסתה את הבצק בפלסטיק שקוף, והניחה על הפלסטיק מגבת מטבח. ואז היא שרה לו כך, גדלו טפח, טפח וגדלתי ימה לבה הגלגל. לאחר זמן מה, כשהבצק אכן טפח, מיומי סן קלעה אותו כך. ואז היא הסתכלה על הבצק שנותר ותהתה, מה אעשה עתה? מיומי סן פתחה את ליבה ועצמה את עיניה, ואז רעיון נפלא קפץ אליה, ועיצבה בסבלנות, בלי חיפזון, חלות בצורות נוספות, כמו חלה בצורה של לב, חלה בצורת פרפר וחלה בצורת חילזון. ואז כשהיא הכניסה את הבצק לתנור החם, מיומי סן שרה עוד שיר קטן. לחלה יש קסם, מי שיטעם ירגיש, חלה משמחת, צעיר וגם קשיש. ומה קרה כשמיומי סן פתחה את התנור לאחר זמן מה? מי שסקרן מוזמן להפוך את הדף ולהביט בתמונה.